מתלבטת אם לחדש את המטבח הישן בחדש? אז את זה את חייבת לשמוע. זה תלוי באמת במצב המטבח. אם באמת אפשר לבנות על הקיים ולחדש אותו. אני אישית מעדיפה לחדש מטבח שהוא קיים. אפשר באמת לבנות מטבח חדש לגמרי. אתם תראו שזו אותה הגברת בשינוי אדרת. כשאנחנו בוחרים לחדש מטבח ישן, אפשר להוסיף אי חדש, ואפשר להוסיף עוד אחסון. אבל בתנאי שכבר נוח לך לעבוד עם מה שכבר קיים. נניח, אם המדיח הוא משמאלך, והוא נוח לך שהוא מצד שמאל, אז בתכנון החדש, המדיח יהיה בצד שמאל, כי זה מה שנוח לך, זה מה שהכי עובד לך. ואם נניח ארון שירות, את אוהבת שהוא דווקא קרוב למקרר, כי זה מאוד נוח לך לפרק את כל המשלוח שהגיע עכשיו מהסופר, אז זה מה שיהיה. זאת אומרת, התכנון הוא יתאים בדיוק לצרכים שלך. כי את הבוסית, את מנהלת את כל התזמורת הזאת, ולכן את היא זו שתתני את הטון.